עקשנה בן אדם, אין סיכוי, אין פיצוי, זה מה שקרה. נתתי לחיי, ירדתי על ברכיי, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלבתי. ואז עברו הרבה קשרים מעל המים, וכבר הספיקו להמציא את הצהריים. עוד לא ידעו הם על הגלובוס בצורה, לא פעמים מהבא, עגול או איך שבא לו, אף דבר אחד ידעו, ואת זה מיד קבעו, אם שרבה אין תקווה, זה מה שקרה. נתתי לחיי, ירדתי על ברכיי, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלבתי. היום תמצא שהנושא בכל ויכוח הוא מה קודם הביצה או התפוח. אחד אומר שנגמרים לו השמיים, שיש מספיק אוויר למדינה